אלי, שלום לך. שלום. אנחנו נמצאות בשדה התעופה בפארו, בדרך לג'קר. בשנת כאן... 1924. טעות. מה השנה עכשיו? אוקיי. 1924. בסדר. אלי הגיע לפינת היצירה של הילדים כאן, בשדה התעופה בפארו. צעירה ציור של ין ויאנג, נכון? אני לא טועה? לא. לא, אז מה זה הציור הזה? לא סיימתי, זה... אה, סליחה. זה איזשהו... ומרוב התלהבות... תנועה מהמרכז החוצה, אבל... אוקיי. לא... ומרוב התלהבות, בגלל שזה פינת יצירה של ילדים, אז היא עשתה... אז היא עשתה יצירה, והיא חתמה אלי 1924, שזה הילדות שלה. אבל אלי, לדעתי, זה יותר הילדות של ההורים שלך, לא? 1924? אולי אבא שלי נולד ב-24, כן. לפני, הוא נפטר בגיל 100. לא, הוא נפטר בגיל 100. אז 1924. לא, בשנת 2019, אז הוא מ-1919. אז זה אכן... אז זה אכן הילדות שלו, אז למעשה, דרכך, אם אני מבינה נכון, אבא שלך נכנס אלייך וצייר את זה. כן, תודה חיים, אני אוהבת אותך. חיים, נו, חיים, חיים. אני אוהבת מאוד את הציור הזה. טוב, אז הנה אלי והציור שלה, שלמעשה צייר אותו חיים שנכנס באלי, וזה גם מתאים לבודהיסטים, לא? כן, בדיוק לש... פה הוא נכנס. אז זה לא לפינת הדחקות, זה לפינה האמיתית. כן. בסדר, זה לפינת בוטן אם כך. כן. לפלייליסט בוטן. טוב, כן. תודה, להתראות. להתראות.